כן, אז מה את שואלת? אני שואלת למה טעוניה? כן, טעוניה. למה טעוניה? טעוניה שהייתה דיירת פרובלמטית. פרובלמטית? כן, היא הייתה דיירת בעייתית. מה זאת אומרת? היא עשתה טרור שם על האנשים... עשתה טרור? כן, הרבה אנשים סבלו ממנה. רגע, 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 לא הבנתי, מי סבל ממנה? הרבה אנשים סבלו ממנה. מה זאת אומרת, הם סבלו ממנה? כן, היא הטילה אימה. לא הבנתי, את מביאה פה האשמות, על מה את מדברת בכלל? ראית את התוכנית? ראיתי. את ראית פעם מישהו שסבל ממנה? ראיתי אנשים שפחדו ממנה. ממה שהיא מייצגת. אז קודם כל זה לא ממנה. לא, ממה שהיא, לא ממנה. אז לא הבנתי איך הגעת לזה שהיא עשתה טרור, מאיפה כל האשמות האלה? עד עכשיו אמרת, היא הייתה דיירת, זה עובדה, כל השאר זה פירושים. היא הייתה דיירת? היא הייתה דיירת, אבל זה עובדה שהיא זכתה. היא הייתה דיירת? היא הייתה דיירת. היא זכתה? היא זכתה. מה השאלה שלך? השאלה, איך טיפוס שנחשב כאילו בעייתי בעיני הרוב? נחשב למי? איזה רוב? בעיני רוב האנשים. רוב מי? איזה אנשים? דברי, דברי, איזה אנשים? הרבה, אז מהרוב עברנו להרבה, רגע, לא, אני רוצה להבין, מהרוב עברנו להרבה. קודם זה היה הרוב, עכשיו זה כבר הרבה. כמה הרבה? מה שהצגה, רגע. כמה הרבה? אני לא יודעת כמה הרבה. אז למה את אומרת הרוב? סתם להאשים אנשים, לבוא להגיד הרבה אנשים, את אפילו לא יודעת כמה? את אומרת הרבה, את יודעת כמה. כמה, מה, את רוצה להגיד לך במספר כמה? את מדברת, תדייקי. איך אני אדייק, מה, אני... אז תגיד, אני לא יודעת, אז למה את אומרת הרבה? שפי סטטיסטיקה ככה. סטטיסטיקה של מי? זה מה שקראתי, איפה קראת? איפה קראת? מה קראת? מה קראת? זה מה שהתרשמתי. מה התרשמת? שיש דיירת שנחשבת לבעייתית. שהיא נחשבת לבעייתית? כן. מה זאת אומרת דיירת נחשבת לבעייתית? איך יכול להיות בעייתית? מה זאת אומרת אם הייתה בעייתית? היא לא הייתה בתוכנית. מה זאת אומרת נחשבת לבעייתית? איזה בעיה, איזה, לא הבנתי אותך, איזה בעיה, לא הבנתי, על מה את מדברת? דיירת שנחשבת לבעייתית, היא הייתה דיירת עד הסוף, היא זכתה? היא זכתה. אז למה את אומרת שהיא בעייתית? מה הבעיה שלה? היא זכתה. אבל אני חושבת שלא היה מגיע לה. למה לא מגיע לה? למה את חושבת שלא מגיע לה? כי לא. למה את חושבת שלא מגיע לה? בגלל שהיא ניסתה לייצג משהו שלילי. זה מה שהיא ניסתה? היא ניסתה לייצג משהו שלילי? דיברת איתה? ראיתי. את ראית שהיא ניסתה לייצג משהו שלילי? ראיתי שהיא מפעילה אימה בתוך הבית. איך ראית שהיא ניסתה? רגע, אל תעברי. תקשיבי, את מאשימה בהאשמה בן אדם. אני מסביר לך שזה לא נכון. אומר לך, תביא ראיות, במקום להביא ראיות, מאשימה אותו בעוד האשמה. איזה ראיות? את אמרת שהיא ניסתה לייצג משהו שלילי? יש לך הוכחות לכך שניסתה לייצג משהו שלילי? היא אמרה את זה. מה היא אמרה? היא אמרה שהיא... שהיא אמרה, אני מנסה לייצג משהו שלילי? היא אמרה שהעדה, כן, האתיופית, היא עדה... מה היא אמרה בדיוק? מקופחת. את שומעת שהיא אמרה את זה? כן, היא אמרה את זה. את שמעת שהיא אמרה את זה? ברור. מה שמעת שהיא אמרה בדיוק? מה היא אמרה? היא אמרה שקיפחו את העדה שלה, ושיש גזענות, נו, ומה הבעיה בזה? וזו המטרה שהיא נכנסה לשם. איזה מטרה? שתהיה גזענות? לא שתהיה גזענות, להפך, להוציא את זה החוצה, כדי שלא תהיה... אז מה הבעיה בזה? אז איך מזה הגעת לזה שהיא שליטה טרור, ושהיא בעייתית? איך הגעת לדברים על הדיחה? זו הייתה המטרה שלה שנכנסה לתוכנית. איזה מטרה להבנתי? להשליט טרור? לא. לא, כדי לדבר על קיפוח. נו, זו מטרה טובה, אז למה את אומרת שהיא בעייתית? כן, אבל היא הגישה את זה בצורה בעייתית. איפה ראית? מה זאת אומרת? איפה היא הגישה משהו בצורה בעייתית? איפה? תני דוגמה נגיד, דוגמה אחת. כי ראית שהיא עושה את הדברים האלה בכוח. מה ראית? איזה דברים היא עשתה בכוח? היא משיגה מטרות בכוח. איזה מטרות? אז מה את רוצה, שהיא תוותר על המטרות שלה? ואז תגידי איזה פרייריטי שהיא לא משיגה את המטרות שלה, למה היא זכתה? הפוך, היא השיגה את המטרות בכוח. מה, היא כמוך, שיש לה מטרות ולא משיגה אותן? אבל אני לא מדברת על קיפוח. מה? אבל אני לא מדברת על קיפוח. את לא אומרת שהמציאות קיפחה אותך? את לא אומרת שהמציאות קיפחה אותי וכאלה? כן. מה הבעיה בזה שהשיגה את המטרות בכוח? שמי שמייצג, מי שבא... רק סתם, תשימו לב במבנה של השיחה,
אני הבאתי אותה למצב שהראיתי לה את היתרון בתאוניה, ואז הייתה נגמרת השיחה לצורך העניין. למה? היא לא כמוך, טוב, היא לא כמוך, היא לא מוותרת כמוך. ואז כאילו אני קלטתי שהיא מתחילה להגיד, כן, אוקיי, זה טוב המצב. ואז אמרתי, תיגמר השיחה. ואז חזרתי לעמדה הקודמת של, נכון, נכון, זה רע להיות בכוח, ועכשיו בוא נדבר על זה. קלטתי שזה לא ייגמר השיחה, שנמשיך. אז מה הבא בזה שעשתה את זה בכוח? אני אומרת שמי שמייצג, מי שבאמת רוצה לבוא ולייצג קיפוח וגזענות, כן. לא משתמש באותם... למה לא? באותם כלים. למה לא? כי זה סותר. מה סותר? כי אם התעללו בה או במשפחה כן, שלה, כן. אז מה שהיא עשתה בתוך הבית, היא התעללה באחרים. למה היא התעללה באחרים? היא התנהגה בדיוק למה? את מה שהיא מנסה לייצג. למה את אומרת כזה? תראי, את אומרת הרבה דברים, רק אין לך הוכחות. יש לך הוכחות? אין לי הוכחות לכלום. נו, אז את סתם מאשימה אותה? אני לא באה להאשים אותה באמת, אני באה להבין את העניין. אז בואי נבין, איפה, מה את לא מבינה? מה את לא מבינה? מה את לא מבינה? אני לא מבינה למה היא זכתה. למה היא זכתה ולא את כאילו? אני לא הייתי שם. אז מה השאלה בעצם? איפה השאלה? מה זאת אומרת למה היא זכתה? למה שהיא לא תזכה? למה היא ולא משחררת? למה משחררת ולא היא? למה משחררת ולא היא? למה את שואלת את השאלה הזאת בכלל? מה אכפת לך למה היא זכתה? כי אני חושבת שהיא לא באה עם מילים קשרים כאילו... למה את חושבת שהיא לא באה עם מילים קשרים? למה? כי עשתה טרור! עשתה טרור? איפה היא עשתה טרור? עשתה טרור לאחרים. איפה? מתי? עשתה טרור לאחרים. מתי עשתה טרור? היא עשתה לאחרים. זה העניין. איפה? תני לי דוגמה. מה זאת אומרת? דוגמה. אנשים פחדו ממנה שם. את פחדת ממנה? אני לא. איך את יודעת? גם לא הייתי פחדת ממנה אם הייתי שם. היא אשמה שפחדו ממנה? לא, היא לא אשמה. אז מה את רוצה ממנה? נגיד שאת מפחדת מהמציאות, אז המציאות אשמה בזה. את מפחדת מהחיים, אז החיים אשמים. מה הקשר? נכון. אתה צודק. נו. אתה צודק, אז שלא תאשים אף אחד בקיפוח או בגזענות, אז זה כבר עניין שלך, כאילו... למה לא? למה לא? למה לא יש קיפוח וגזענות? למה לא יש קיפוח וגזענות? מה הבעיה בזה? היא אומרת האמת. אוקיי, אז אל תתלונני, כאילו... למה לא? בא לה להתלונן, מה הבעיה בזה? אז בדיוק כמו שאני מתלוננת עליה, שהיא לא תתלונן על קיפוח וגזענות. את מתלוננת, למה היא מתלוננת? לא הבנתי. מה את רוצה? לא הבנתי. מה הבעיה שלך שהיא זכתה? למה נראה לך שהיא לא ראויה לזכות? להציג שם קיפוח נגד העדה שלה. שזה לא בסדר בעינייך שהיא באה להציג את זה? לא, זה לא. זה בסדר? זה בסדר גמור. אם זה מה שהיא מרגישה, זה מה שהיא חושבת, זה בסדר גמור שהיא... למרות, אבל... למרות שאם בן אדם אומר, אני רוצה להציג קיפוח, הוא איכשהו צריך להוכיח שיש קיפוח. נכון. כי אם כולם יאהבו אותו, אז, לא, אז יגידו לו, אתה רואה? לא היה שום קיפוח. אז מה הוא עושה? הוא אומר, אני אעשה משהו לא טוב כדי שלא אהבו אותי, ואני אגיד, תראה, יש קיפוח. נכון. אז הוא יגיד, הצמתי את הקיפוח. איך אפשר להציג קיפוח כאילו? אוקיי, אז מה הבעיה שלך איתה בעצם? הבעיה שלי היא שהיא השתמשה בדיוק כאילו כמו שהיא מתארת שהתנהגו אליה, נו. היא התנהגה לאחרים. איפה היא עשתה את זה? איפה היא עשתה את זה? איפה? בזה שהיא לא הייתה, לא הסכימה לעשות משימות, בזה שהיא הלכה נגד... ומה הבעיה בזה? אבל למה זה בעיה? למה זה בעיה בעינייך? למה? כי את באה להציג פה... נו. משהו שהוא שלילי שנגרם לך או לעדה שלך לפי מה שאת חושבת. ואת עושה בדיוק את אותו דבר, כאילו. איזה אותו דבר? היא עשתה משהו אחר, היא הראתה, אני לא אתן שיקפחו אותי, אני לא... זה, מה הבעיה בזה? זה תוך את כל הכבוד. אף אחד לא קיפח אותה שם. אז מה הבעיה? היא באה מראש, כאילו, עם תחושה שהיא... אז אם לא קיפחו אותה, אז מה הבעיה? אבל היא הגיעה מראש, כאילו... אם לא קיפחו... אוקיי, אז מה הבעיה? שהיא באה מראש עם תחושה שהיא מקופחת? למה את חושבת שהיא לא ראויה לזכות? יש עוד שלוש סיבות. למה את חושבת שהיא לא הייתה ראויה לזכות? שזה הייתה... אתה מבין את השיחה? מה אנחנו מדברים?
מה הנושא השיחה? מה נושא הבא? מה אמרות השיחה? אמונות, מילות. אמרות השיחה זה שיש לה תלונה על משהו, ומנסים לתחקר אותה עד שהיא תגיע למסקנה מאוד מסוימת. אוקיי, הלאה. אז מה מפריע לך? מה מפריע לך בהתנהגות שלה בעינייך? שהיא לקחה? כן, היא השתמשה באיזה טענה. רגע, השתמשה בטענה? כן. מה זאת אומרת, השתמשה בטענה? טענה מסוימת, בשם אנשים אחרים. היא השתמשה בטענה הזאת? כן, שהיא לא... היא השתמשה בטענה הזאת. אז זה לא השתמשה בטענה, היא טענת הטענה, אבל לא השתמשה בה. לא, אבל זה כאן, זה... כן, היא הציגה התנהגות כזאת. היא הציגה התנהגות? איזה התנהגות היא הציגה? כאילו מראש, כאילו, שמתנכרים לו. טיפוס שמה? כאילו מראש, שמתנכרים לו. ומה הבעיה בזה אבל? ומה הבעיה בזה בעינייך? מה הבעיה? אני עוד לא הבנתי על עכשיו דבר אחד, למה את חושבת שהיא לא ראויה לזכות? מה הבעיה? היא הייתה דיירת? כן. היא זכתה? למה את חושבת שלא ראויה לזכות? שימו לב לצורה שניסחתי את השאלה, שתלמדו, שימו לב. שאלתי, הייתה דיירת? כן. היא זכתה? כן. מה אני צריך להגיד? האם את חושבת שלא ראויה לזכות? אבל לא שאלתי את זה ככה, שאלתי, למה את חושבת שלא ראויה לזכות? שמתם לב? למה שאלתי את זה ככה? שאלתי אותה, הייתה דיירת? רגע, תשים לב, שאלתי אותה, הייתה דיירת? היא זכתה? את חושבת שלא רואה לזכות? למה לא שאלתי את זה ככה את השלישי? אז אני אסביר לכם. כי... לא, אני אסביר למה, לא, אני אסביר למה. כי אני לא רוצה שתגיד לי כן, היא הייתה אמורה לזכות, ואז נסיים את השיחה. אז אני חוזר למה שהיא אמרה קודם, אבל למה את חושבת שלא אמורה לזכות? מישהו הבין? כן, אתה בלוב של השם. לעומת זאת, אם נגיד אתה בא להם תלונה על המציאות, ונגיד הייתי רוצה לחתוך את השיחה. אם נגיד אני רוצה לחתוך את השיחה, תקשיב את הדיירת? כן. זה כן, היא לא ראויה לזכות? לא יודעת, או כעד שנדחף את זה לראויה לזכות, או אין לי דעה. אני רוצה להמשיך את השיחה, אז אני אומר, אוקיי, למה את אומרת שלא ראויה לזכות? את חושבת שהיא לא ראויה, אבל הציבור חושבת שהיא ראויה. כאילו לא רק את הציבור? על האם היא הייתה דיירת? לא, כן, אני רוצה להמשיך את השיחה. האם היא הייתה דיירת? שאלתי כשאלה של ישוען. האם היא זכתה? ישוען. לא אמרתי לה, האם את חושבת שהיא ראויה לזכות? כי יכול להיות שאחרי כל מה שדיברתי עד עכשיו, היא תגיד לי, כן, היא הייתה ראויה לזכות, היא תיקנה. אבל מה האמת? שעדיין בתוכה יש מחשבה שאומרת שהיא לא ראויה לזכות. אמרתי לה, אז למה את חושבת שהיא לא ראויה לזכות? ומה האמת? שבבית מסוים, גם היא אומרת לי, כן, היא ראויה לזכות, אבל בתוכה יש את המחשבה שאין לו, היא לא ראויה לזכות. אנחנו מדברים על ההיבט הזה. רק נתתי לכם דוגמה למבנה של השאלה, שימו לב למבנה השאלה. את יודעת למה היא ראויה לזכות? כי בחרו בו, היא זכתה. איזה תשובה זאת? אתה יודע למה היטלר היה ראוי להיות היטלר? כי בחרו בו, מה קשור? נכון. השאלה מה ההגדרה של ראוי? למה בעינייך? הלאה. בוא נגיד. אתה סוגר. אתה לא הבנת את השאלה שלה אז. אתה לא הבנת את השאלה. מישהו ששדד בנק, אוקיי, שדד בנק, ראוי, כי לא תפסו אותו. היא שואלת שאלה אחרת, אם נסע להבין ברמה הפילוסופית, הקוסמולוגית, איך יכול להיות שמה שהוא לא ראוי בעיניה, זכה. זאת השאלה. מה, לא ברור השאלה? אבל אם ברמה הזאת, היא שואלת כזאת, זה שאלה כאילו שהיא לא צריכה להישאר. למה? זה מה שהיא שואלת. מה זה? אז כאילו, אז רגע, למה אני רעב ולמה... לא, היא לא שואלת, לא שואלת בהיבט הזה של למה דברים קורים. היא מנסה להבין ברמת חוקי המסחר איזה היגיון יש שבן אדם שבעיניה עושה רע וזה וזה, שיזכה. בסדר, אז כנראה שיש ציבור שאוהב אנשים שעושים רעים. אבל היא מנסה להבין את זה, היא רוצה להבין את התהליך הזה, היא רוצה להבין. מגמה. היא רוצה להבין את זה, היא רוצה להבין מה, באמת אנשים אוהבים אנשים רעים, אולי אנשים יזדהו איתה, היא רוצה לדעת מה האמת שיש מאחורה. היא מנסה להבין את זה, היא רוצה להבין. מה אתה רצית להבין? אני אומר, אם היית אומרת כן, גם כן, איפה? רק תשימו לב למה שהוא מעניין. הוא משך את זה בהתחלה לכיוון של למה היא זכתה כי בחרו בה.
אז אמרתי לו, לא, היא מנסה להעמיק, אז לאיפה הוא משך את זה למכה הפוכה, הכי קיצונית. טוב, למה דברים קורים? גם אין שאלה. מצד אחד אין שאלה, למה היא זכתה? כי בחרו בה. אם תשאל לה, ולא, אני רוצה להבין את הפנימי, אז בוא נלך לקיצון הפוך, למה דברים קורים? גם אין שאלה, מה למה? קורים? קורים. אני תחמת, אז אני הכנסתי את זה לאמצע, אמרתי, בתוך המשחק רוצה להבין למה זה קורה. אתה יודע, אבל גם רוצה לקרות גם למה? כי היא באה מעדה שהיא מקופחת יחסית, והעדה לא תהיה מבובשת, בגלל הכיפור של גיבוש, ואז יש להם פתאום שגריר. באמת, זאת הסיבה. לא, זה גם... אותה סיבה, הם גם יכלו להגיד, לא רוצה להצביע לה. זה בסדר, ואהבו אותה, ואז כאילו זה דחף גם, זה עוד סיבה. אבל זו השאלה שלה, איך יכול להיות שאהבו אותה אם היא טרוריסטית? בעיניי, לפי דעתי, הייתה אחלה. כל התפיסה, אבל כל התפיסה שלך לא עושה. אתה עכשיו, דבר. אם היית אומרת, כן ראויה, נגיד, גם יכולת לחזור לדיון... אתה צודק, אתה צודק. עולה לי כוח, רציתי שנשאר... אתה צודק, נכון. רציתי אבל שנשאר על ה... להפליף את ה... כן, על הקורי, בלי זה. הוא אומר שמצד האמת, כדי להמשיך את השיחה, היה אפשר... שתגידי כן, היא ראויה, נגיד לך, אבל היא טרוריסטית. Okay. בוא נצמד לעמדה הזה. Okay. טוב, הלאה, למה את חושבת בעינך שהיא לא ראויה לזכות? כי עוד פעם אני חוזרת לזה, ואני אמרת, כאילו, היא הגיעה לשם במגמה להציג קיפוח נגד העדה שלה. שאת כזה בסדר או לא? מה? שאת כזה בסדר גמור. כן. אין שום בעיה בזה. עכשיו, היא הגישה, כאילו, היא, לפי ההתנהגות שלה, היא כאילו ייצגה משהו... איזה התנהגות? איזה התנהגות? התנהגות טרוריסטית. היא התנהגה בצורה טרוריסטית? קצת, כן. את ראית שהיא התנהגה בצורה טרוריסטית? כן, נו מה, אתה לא ראית? לא, מה הטרוריסטית? תני לי דוגמה. למשל, שצריך לעשות משימות, היא לא עשתה אותה. אבל למה זה טרוריסטי? למשל, כשצריך... אבל למה זה טרוריסטי? כאילו, היא לא זרמה עם כולם. אבל הפכת את זה לטרוריסטי? כן, כן, אנשים פחדו ממנה. ‫היא שמה שפחדו לדבר איתה, ‫שהיא לא תתפרץ, שהיא לא תצעק. ‫-כן, שהיא לא תצעק, שלא תדבר. ‫-אבל מה... נו, בסדר, אז מה הבעיה בזה? ‫מה הבעיה בזה? לא הבנתי. ‫הבעיה בזה, אליעד, הבעיה בזה... ‫-תגידי, אליעד, כן. ‫מה הבעיה בזה? ‫שזה לא יכול להיות שאת באה לייצג משהו ‫שאת בעצמך נוהגת באותם... באותו דרך. ‫אבל איפה היא נהגה באותו דרך? ‫אבל איפה היא נהגה באותו דרך? איפה? בוא נגיד, אוקיי, זה קיבור... פה לדוגמה יכולתי ללכת איתה לשני נתיבים. נתיב אחד של למה את חושבת שהיא לא יכולה לייצג משהו בצורה... בצורה הזו. יש פה שתי דרכים איך להתמודד עם הטענה שלה. טענה אחת להגיד, למה את אומרת שהיא לא יכולה להילחם בגזענות בצורה אלימה? עד ממש, להילחם בגזענות בצורה אלימה, אבל אני לא רוצה ללכת על האופציה הזאת, אני רוצה ללכת על האופציה של למה את אומרת שהיא נהגה בצורה אלימה. ושני נתיבים לפתח את השיחה. אני במקום לבחור בנתיב של למה את אומרת שזה רע לי לכם בגזענות בצורה אלימה, אני אומר, למה את אומרת שעשתה את זה בצורה אלימה? נגיד, למה? למה אני חושבת שעשתה את זה בצורה אלימה? כן, הנה, שימו לב, כבר אני חושבת. אוקיי, למה את חושבת שעשתה את זה בצורה אלימה? כי... זה גם לא אלימה, זה אגרסיבי. למה? ששש, למה? למה אני חושבת שעשתה את זה בצורה אלימה? כן. כי... איפה ראית שהיא עשתה משהו בצורה אלימה? מה היא עשתה בצורה אלימה? לא, היא גם אמרה את זה, היא גם התנצלה על זה כל הזמן. מה היא אמרה? היא צעקה, היא התנצלה. אז עכשיו היא לא בסדר, אז היא עכשיו לא בסדר שהיא התנצלה, כאילו. לא, לא, לא. אז מה, זאת הוכחה שהיא עשתה בצורה אלימה זה כי היא התנצלה? אדרבה, הייתה כל כך נחמדה. כן, גם רוני מיילי התנהג בצורה אלימה והתנצל. תקשיבי, טעוני הייתה כל כך בסדר, שלמרות שהיא הייתה בסדר היא התנצלה. היא בכלל לא עושה שום דבר בצורה אלימה, והיא התנצלה למרות שהייתה בסדר, אדרבה, בגלל זה הגנה לזכות. איפה את ראית שעשתה משהו בצורה אלימה? אתם שמעת את ההיפוך? למה היא התנצלה? כי? לא, אם היא התנצלה, היא אמרה, אם היא התנצלה, זו הוכחה שהיא לא הייתה בסדר. אמרתי לא, אם היא התנצלה, זו אומרת שהייתה עוד יותר בסדר, היא גם לא עשתה כלום והיא גם התנצלה. איך אתה קורא שהיא לא עשתה? תראי לי מה היא עשתה. אני אגיד לך איך אני קובע שהיא לא עשתה כלום, עובדה שהיא זכתה, את חושבת שמישהו שהוא לא בסדר יזכה, תחשבי בי גם. עובדה. לא נכון, עובדה שהיא זכתה כי היא בסדר. לא, עובדה שמישהו לא בסדר יכול לזכות. לא, לא נכון, לא נכון. אם היא זכתה, סימן שהיא בסדר, ואת, כנראה שמה שאת חושבת עליה, את לא בסדר, זו הסיבה שאת לא זכית. כן, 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 כן. טוב, תסבירי לי איפה ראית אותה עושה משהו לא בסדר. אני לא יודעת,
יכול להישאר? לא. איפה את ראית אותה עושה משהו לא בסדר? שהיא גנבה. איפה את ראית? לא, זה לא קשור לזה. ממש לא. ממש לא, לא, שהיא משיגה את הדברים שלה ו... לא, אני לא מנהלת כאילו, מה יש לי לקנות בה? לא בא, ברעיון שמישהו משיג דברים... את רוצה למקומה? ממש לא. בכלל לא. לא, אתה יודע למה? למה? זה לא משנה. הלאה. תסבירי. איפה ראית שהיא עשתה משהו לא בסדר בעינייך? את יכולה לחזור על זאת שלוש פעמים, רק תביא את התשובה הנכונה. ראיתי שהיא מתלוננת על קיפוח וגזענות. כן. בדרך שלילית. איפה ראית שהיא מתלוננת על זה בדרך שלילית? בהתנהגות שלה, כאילו... איפה, זה... איפה, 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 איפה נגיד זה היה בדרך שלילית, איפה? איפה ראית שהתלוננה על גזענות בדרך שלילית? איפה ראית את זה? לא, לא. התלוננה על גזענות? היא התלוננה באופן כללי על גזענות נגד העדה, אוקיי? והיא בעצמה התנהגה באלימות. איפה ראית שהיא התנהגה באלימות? התנהגה באלימות, אלימות מילולית, באלימות... איפה? מה איפה? אתה רוצה פרק זה... תני לי דוגמה לסיטואציה. לסיטואציה? אוקיי. הייתה משימה מסוימת והיה אסור לעשות משהו מסוים והיא החליטה שהיא שוברת את הכלים, היא לא עושה אותה. היא לא עושה אותה כי לא בא לה לעשות אותה. עכשיו עשית, נו, ומה הבעיה בזה? זה אלימות? זה אלימות. לא, זה... אולי מי שאמר להם לעשות את המשימה, הוא עשה אלימות. אולי עצם זה שאמרו להם תעשו ככה, זה עצמו אלימות. נו, אז למה את אומרת שיש את זה? בסדר, אז היא שיחקה, אמרה, אני עכשיו משחקת משחק, לא לעשות את המשימה, זה המשחק שלי. יש אחד שאומר, המשחק שלי לעשות את המשחק, אז אחד אומר, המשחק שלי לא לעשות את המשחק. נו, אז איפה פה האלימות? לא הבנתי. מי החליט שימש משחק שהיא צריכה לעשות את חוקי המשחק? אולי המשחק זה לא לעשות את חוקי המשחק. נו. אז איפה פה האלימות? לא הבנתי עדיין. דברי. כן. עצם זה שהיא לא הייתה נוחה להרבה דיירים מתוכו. למי? למי לדוגמה? למי? לכולם. למי? כמעט לכולם. מה זאת אומרת לא הייתה נוחה? נגיד יש נער שהיא לא נוחה לאף אחד, כמו שנה לא טובה. לא היה נעים להיות במפלגה. אז יש שמה ש... אם עכשיו יש שמש בשמיים, ראית פעם שמש? כן. את מכירה מישהו שנוח לו בסביבת השמש? כן. כן, את יכולה להתקרב לשמש? לא. מעדיפה לשמור מרחק. אבל זאת אומרת שהשמש לא בסדר? את ראית מישהו שנוח לו בסביבת השמש? לא? אז מה זה אומר שהשמש לא בסדר? אני שואל אותך. השמש בסדר. על סמך מה הגעת למסקנה? שהשמש לא תתלונן שחם לה מדי. מה את מתלוננת? מה השמש מתלוננת? כי טעוני המתלוננת על גזענות ועל הפריה. מה הבעיה בזה? אבל מה הבעיה? מה מפריע לך שהתלוננה? על התנהגות לא הוגנת נגד העדה שלה. מה מפריע לך שהתלוננה? אבל שתתלונן, מה מפריע לך? מה מפריע לך? דברי איתי. מה מפריע לך אבל שהיא תלוננה? את מדברת איתו, אני מפסיק לדבר איתך. מה מפריע לך אבל שהיא תלוננה? מה מפריע לי שהיא תלוננה? לא, לא מפריע לי שהיא תלוננה. אז מה מפריע לך? לא מפריע לי. אז למה את חוזרת כל הזמן לדבר על זה? לא מפריע לי שהיא תלוננה על זה שיש גזענות נגד העדה שלה. מפריע לי שהיא נוהגת בצורה שתואמת את ה... טענות שלה. איפה, איפה ראית אותה נוהגת בצורה שתואמת הטענות שלה? איפה ראית את זה? טוב, אני מגיע ל... למה? תגידי עכשיו אני אגיד לך את מה שאמרתי קודם, תגידי זה. לא, לא, אני מגיע... אבל תגידי מה, אני עוד לא הבנתי, אני כבר שואל אותך. אני... בואי, סתום. כן, אני מגיע... איפה? אמרת, הרוב לא אוהבים אותה והתנהגה בטרור וזה... איפה, איפה הוכחות? איפה הם נמצאים? את כמו שמאשימים את אסד, הוא עשה מסע, איפה הוכחות? תביא הוכחות, איפה הוכחות? אין הוכחות. מה, סתם להאשים בן אדם, לבוא לבן אדם שזכה במיליון, להגיד לו, תקשיב, עכשיו אתה אשם, אתה טרוריסט, איפה, איפה הבאת ההוכחות? תביא הוכחות, תני לי דוגמה, איפה ראית שהיא לא בסדר? סתם להאשים אותה?
מה בסדר? בסדר, מה, אני לא יכולה להביא הוכחות, אז אם אני לא יכולה להביא הוכחות, אז זהו, נסגור את העסק, מה? יש לי שאלה, את חושבת שהיא ראויה לזכות במיליון? לא. את חושבת שהיא לא ראויה לזכות במיליון? לא. לא, אני שואלת, את חושבת שהיא לא ראויה לזכות במיליון? למה את חושבת שהיא לא ראויה לזכות במיליון? תתני, מה התשובה, למה את חושבת שהיא לא ראויה לזכות במיליון? כי... אני חושבת שטעונה לא ראויה לזכות במיליון, כי... כי כשאתה מדבר על אפליה ועל גזענות ועל פשעים נגד העדה שלך, אתה לא יכול באותם כלים להתנהג כלפי אנשים אחרים. סבבה, אבל איפה התנהגה באותם כלים כלפי אנשים אחרים? אז פה אתה רוצה הוכחות, ואין לי. אז למה את אומרת שהיא לא ראויה? לא הבנתי. זה כמו שמישהו יגיד, את לא ראויה לחיות. אבל גם היא לא צריכה לתת... למה את לא ראויה לחיות? כי בן אדם שמבצע פשעים לא ראוי לחיות. בסדר, אבל אני לא עושה ביצעתי פשעים. אני אומר שגם הטענות שלנו, גם להם, חוץ לזה שיש גזענות נגד הלידה שלי. אז עכשיו יש לך תלונה על זה שיש לי מתלוננת על הגזענות? מה מציק לך? את אמרת שהיא התנהגה לו בסדר? איפה? תני לי דוגמה אחת שהיא התנהגה לו בסדר אחת. סתם, תעלים הזיכרון. לא יודעת, הייתה איזו משימה שהיה אסור להוריד את הכפפות, לא יודעת, לא זוכר את הכפפות ואת זה, ואז היא כן הורידה את זה. מה הבעיה בזה? למה את אומרת שזה לא בסדר? כי אם יש משימה וכולם ביחד, כן. כולם ביחד עושים איזושהי פעולה מסוימת, כן. אוקיי? אז? אז יש חוקים. חוקים שאומרים. יש חוקים, אתה צריך לעמוד בחוקים האלה. מי החליט שאתה צריך? זה כמו שאתה, צריך אתה לעמוד. אזרח את צריך מדינת לעמוד. ישראל. מה? מי צריך לעמוד בחוקים? אלה שהסכימו לשחק את המשחק. נכון, אבל מה מתברר? שהסכימו לשחק את המשחק. הסכימו לשחק. חלקית. היא יצאה מבית האח הגדול כל הימים האלה? לא. יפה, אז היא שיחקה את המשחק. עכשיו שאר החוקים... אבל בתוך האח הגדול יש חוקים מסוימים. אבל יש גם חוקים שאומרים שמותר להפר את החוקים. יש חוק שאומר שאסור להפר את החוקים למי שמפר את החוקים מעף הביתה? יש חוק כזה? יש. אז למה היא לא עפה הביתה? אז למה היא לא עפה הביתה? אז למה היא לא עפה הביתה? למה? כי אנשים לא הפרה את החוקים. היא הפרה את החוקים. אז למה היא לא עפה הביתה? כי זה כבר פוליטיקה. אז היא לא הפרה את החוקים. היא הפרה את החוקים ועוד איך. איך היא הפרה את החוקים? כי היא התנהגה גם כן באלימות. התנהגה באלימות, בדיוק כמו... יש לך דוגמה? ברור! אז תביא אותה. ברור, מה? תביא את הדוגמה, איפה הדוגמה? דוגמה? כן. עוד דוגמה? מה זה עוד דוגמה? עוד דוגמה אחת. מה, אתה עושה לה מניפולציה? מה זה עוד דוגמה? תביא דוגמה. למשל, היא רבה עם איזה דיירת, אוקיי? היא רבה עם איזה דיירת. היא רבה עם איזה דיירת? היא צעקה, קודם כל היא צרחה, היא כל הזמן... מה? היא צעקה. היא צעקה. צעקה. וזה לא בסדר שהיא צעקה? זה לא בסדר. למה זה לא בסדר שהיא צעקה? טוב, זה בסדר שהיא צעקה. לא, אני אשאל ברצינות. לא, תעזוב, אני מרגע לי... למה? כאילו זה סחורת כבר מהלופ הזה. לופ? כן, כי אנחנו מסתובבים. וזה אנחנו, את. אני עוד לא הבנתי מה התלונה שלך עליה, למה את חושבת שטעונה לא הייתה ראויה לזכות? מה הסיבה? למה? כי היא צעקה על מישהו? מה בא בלצעוק על מישהו? לא, עוד פעם, כי היא התנהגה באלימות. איפה? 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 והתלוננה על זה ש... אני חושב שאת נהגת באלימות, את נהגת באלימות. למה? כי את אומרת על מישהו שהוא התנהג באלימות ואין לך שום ראיה לזה, וזה עצמו אלימות. תוצאה ליבה. איפה היא התנהגה באלימות? תביאי לי דוגמה. תעזוב, אני לא מורה. למה? כי
תראה את כל הפרקים, אז תחליט בעצמך. עכשיו את כמו בן אדם דתי. תחליט בעצמך, אתה נהגה באלימות, אתה לא נהגה באלימות. עכשיו את כמו בן אדם דתי. תראה, תשמור מצוות, שתגיע לעולם הבא, אתה תראה שטעית. מה זה אומר? אני אומר, תביא לי את ההוכחות. לא, אתה בעולם הבא, אתה תגלה שאתה טעית. ומה ההוכחות? מה ההוכחות שהתנהגה בסדר? גם אין ההוכחות שהתנהגה בסדר. אני אסביר לך מה ההוכחות שהתנהגה בסדר. כן. זה שהיא זכתה? כן. למה? אולי הפוך? אולי זה שלא זכה? הוא דווקא התנהג הכי בסדר. מי זוכה? זה שכי אוהבים אותו. מי זוכה? זה שמתנהג הכי בסדר. מאיפה אתה יודע? תבדקי את החוקים של התוכנית. לא, זה לא אומר שיזכה. מה נראה לך יותר הגיוני? שבאדם שהוא בסדר יזכה או שהוא לא בסדר יזכה? שהוא לא בסדר. מה נראה לך יותר גדולי שלנו שהוא לא בסדר לא יגיוני, מה זה היגיון בכלל? מה ההיגיון שלך אומרת? מה את חושבת? לא, עזוב את ההיגיון שלי שדווקא מי שלא זכה הוא הבסדר. שנייה, מה ההיגיון שלך אומרת? אני גם אלך איתך ככה בסדר. לפי ההיגיון שלך, מי צריך לזכות? זה שהוא בסדר או זה שהוא לא בסדר? זה שהוא... עכשיו עשיתי לך מקודם. זה שהוא בסדר. כל אחת משתי התשובות? אם היא תגיד מי שלא בסדר צריך לזכות, אז מה את שואלת? אם היא תגיד מי שבסדר זכה, יפה, זו הוכחה שהיא הייתה בסדר. תעזור לה. היא הכניסה את עצמה לבוץ, שתצא. לא, זה טוב, אמא. זה היה מגניב. זה עכשיו לימוד. הלאה. תסבירי לי, מה את חושבת? שמי צריך לזכות? מישהו שהוא בסדר או מישהו שהוא לא בסדר, לדעתך? אני אומרת שזה לא מחייב שמי ש... מה את חושבת? אם היית צריכה להמר, הזוכה הוא בסדר או הזוכה הוא לא בסדר? מה את חושבת? מה יותר הגיוני לך? שמי יזכה? אבל לא יודע, מה זה בסדר, לא בסדר? בעינייך, בהתנהגות, מי שראוי לזכות או לא ראוי לזכות? מי שראוי לזכות. והיא זכתה? זאת אומרת שאם יש לנו ספק אם היא הייתה בסדר או לא, מה עדיף להגיד? אבל זה עדיין לא אומר שהיא ראויה. אבל מה יותר הגיוני לומר? אין הגיוני. למה אין הגיוני? אין, זה לא יכול להיות הגיוני. למה זה לא יכול להיות? כי זה לא הגיוני. כי מה? נסביר לך. נסביר לך. זה הגיוני שמי שזכה במיליון... מה אנשים אוהבים יותר? אנשים טובים או אנשים רעים? בדרך כלל? כן. מה אנשים אוהבים? מחבלים או חיילים? שואל אותך, מה ישראלים אוהבים? מחבלים או חיילים? אני הלכתי לישראלים. למה לא? למה לא? למה לא? אנשים טובים או רעים. כי אתה לוקח אותי לפינה כזאת של... ברור שכולם שאני אגיד לך... למה? כי אוהבים, אנשים טובים. אבל לא, אתה גם עושה עליי מניפולציה, זה לא... למה? למה? זה ככה, כי אתה אומר לי חיילים או מחבלים. אתה אומר ככה את זה לכיוון כזה כדי לתת לך דוגמה. לא, תגיד לי אנשים טובים או אנשים רעים, שזה יכול להיות כל אחד מאיתנו. גם טוב וגם רע. מה את אוהבת יותר, אנשים טובים או אנשים רעים? טובים. יפה. את חושבת שרוב האנשים הם כמוך או לא? כן. יפה, אז אם רוב האנשים הצביעו לה, אז רוב האנשים אוהבים אנשים טובים. כנראה שהם חושבים שהיא טובה. מי אמר שרוב האנשים הצביעו לה? זה נזקק מחור, יכול להיות שהם נזקקת מחור וזהו, מי אני... הוא הולך על נזקק מחור וזהו. אבל... חמישה אחרונים האלה זה מתוכננים מראש. אם זה המחור, אם זה המחור, היו מביאים את הכסף בלי זה, לא צריך לעשות אותו לבלנה. למה הרוויחו 70 מיליון שקל? לא משנה עכשיו בסיפור. נכון. הלאה, דברי, תמשיכי. תסבירי לי. לא, אז אתה סגרת את זה, את ה... אני עד עכשיו עוד לא הבנתי ממצאים איזה הוכחות יש לך שהתנהלתה לא בסדר. תני לי דוגמה למשהו אחד. את ראית את הפרקים? ראיתי. יש לי שאלה, את חושבת שאם אני אראה את הפרקים אני יודע במה הייתה לא בסדר? ברור שכן. יפה. איך את למה? כי את ראית וברור לך מה הייתה לא בסדר? לא, כי אתה תראה שיש שם חוסר אמת. איפה יש חוסר אמת? שבן אדם שבא להציג דבר מסוים, כן. ופועל באותם דפוסים. איפה ראית שהיא פעלה באותם דפוסים? איפה ראית את זה? זה מה שאני מנסה להבין. היא הייתה גזענית נגד אתיופים. היא הייתה גזענית. היא הייתה גזענית נגד אתיופים? לא, ברור שלא. נו, אז מה הבעיה? נגד מה היא הייתה? היא הייתה נגד גזענות נגד אתיופים. כן. היא הייתה גזענית נגד אתיופים? היא עצמה לא הייתה גזענית. נו, אז מה הבעיה? היא יצאה נגד הגזענות והקיפוח נגד אתיופים. וטוב, נו, בסדר, והיא עצמה, שנייה. היא הייתה נגד אנשים
שהם גזענים נגד אתיופים, נכון? אוקיי, כן. יפה. האם היא עצמן גם הייתה גזענית נגד אתיופים? לא, אבל לדעתי הייתה גזענית נגד הגזענים שגזענים נגד אתיופים. אבל זה בסדר, זה מה יש. מה את רוצה שהיא תהיה? אבל היא גם מישהו שתגיד אני נגד הגזענות ושתאהב את הגזענים. אז זה גם, את לא יכולה להתלונן על משהו ולהתנהג אותם. מי לא יכול? כאילו, אם את מתלוננת על קיפוח. כן. ועל גזענות. כן. נו, אז? אז היא מתלוננת, מה את רוצה שהיא לא תתלונן? בסדר, אבל אותי מעניין, כאילו, למה... את ראית פעם שמישהו שמתלונן הוא מתלונן בשקט? מתלונן בנימוס? אתה יודע מה מפריע לי? מפריע לי שאנשים יצביעו לה. מפריע לי שאנשים יצאו לה, כי אנשים לא ראו את השקר שלה. איזה שפר? ואת ראית את השקר שלה? אני ראיתי את השקר שלה. יש לך עכשיו הזדמנות לחשוף את השקר שלה, לפחות שאנחנו נדע מה השקר שלה. השקר שלה זה שהיא הציגה קיפוח נגד העדה האתיופית, ורוב האנשים האמינו לה שזה אמת. ואת חושבת שזה לא אמת? אני חושבת שזה לא אמת. שאת חושבת שאין קיפוח נגד העדה האתיופית? אין. אין קיפוח. את ראית שאין קיפוח? אין קיפוח. את ראית שאין קיפוח? אני לא ראיתי שיש קיפוח. יש לך הוכחות שאין קיפוח? אני לא ראיתי שיש קיפוח. לא ראיתי שיש קיפוח. יש לך הוכחות שאין קיפוח? אני כן, ואני גם מזרחית במקרה, ובעלי רוסי גם במקרה. את חלק מהקהילה, את היית שם בכלל, את היית מה זה? תרגיע, זה לא היה. יש לך הוכחות שאין קיפוח? אין לי גם הוכחות שיש קיפוח. יפה, עכשיו מה יותר הגיוני לומר? שאם מישהו בא ומתלונן כואב לי הרגל, יותר הגיוני לומר שבאמת כואב לו, או שהוא סתם ממציא, מה יותר הגיוני? יכול להיות גם ככה וגם ככה. מה יותר הגיוני? בדרך כלל זה בנאדם כואב לי הרגל. בדרך כלל זה בנאדם כואב לי הרגל. הוא סתם אומר כואב לי הרגל. כן, אחד לא רוצה ללכת לעבודה. הוא מתקשר לבוס שלו, אומר לו כואב לי הרגל. אני לא בא, זה גם משמע מאוד הגיוני. ולמה בוס שלו מאמין לו? כי בדרך כלל שמישהו אומר כואב לי הרגל, כנראה שכואב לו הרגל, נכון? אז אם מישהו אומר יש קיפוח, כנראה שיש קיפוח. ומישהו אומר שאין קיפוח, כנראה שגם אין קיפוח. בתור מה את אומרת? בתור מישהי שמייצג את העדה האתיופית, את אומרת שאין קיפוח? לא, בתור מישהי שגם כן חיה במדינה הזאת. בתור מישהי שחיה במדינה. אז בעצם את שואלת למה כאילו האמינו לה ולא האמינו לך? למה האמינו לה שקיים ולא שקיים האמינו לך? האמינו לי? איזו שאלה? היא רבה עם אנשים, לדעתך? כן. ולמה את חושבת שהיא רבה איתם? הם לא אהבו אותה, נכון? היא רבה איתם כי היא כבר מראש חשבה שהיא מקופחת. הם לא אהבו אותה, היא לא אהבו אותה, נכון? היא כבר מראש והיא הייתה מקופחת או לא? והיא הייתה מקופחת או לא? לא, ממש לא. ממש לא. אז למה לא אהבו אותה? למה לא אהבו אותה? כי היא הייתה מראש חשבה שהיא מקופחת. קיפוח, קיפוח, קוראים לזה קיפוח. כי היא הצגה קיפוח, היא הצגה. אם עכשיו בנאדם חולה, אם בנאדם חולה, יבוא לרופא ויגיד לו, דוקטור, אני חולה, אני צריך ניתוח להוריד את הרגל. והרופא יבדוק ויראה שהוא בריא. הרופא יוריד לו את הרגל? רגע, הרופא יוריד לו את הרגל? הרופא יוריד לו את הרגל? איך עוד פעם? אם אדם יבוא לרופא, יגיד לו, דוקטור, אני חולה, אני חושב שצריך להוריד את הרגל. והרופא יבדוק ויראה שהוא בריא, הרופא יוריד לו את הרגל? זה גם תקשיב, אתה בריא, אני לא מוריד לך את הרגל, נכון? עכשיו, אם באמת אין קיפוח, והיא אומרת, יש קיפוח, יש קיפוח. והשאלה נכנסת לבית, כולם מתייחסים אליה בכבוד. התייחסו אליי, בכבוד איזו שהיא שלא התייחסה לאחרים בכבוד. לא נכון. את ראית החרבו אותה, את ראית החסנו אותה. אבל למה? כי מראש היא הגיעה עם הדעה הזאת שהיא מקופחת. מראש היא הגיעה עם זה. והיא מקופחת. רגע, אנשים הם נגד אתיופים או לא? בעיקרון לדעתך. לא. אז למה רבו איתה? למה לא כיבדו אותה? למה לא ריחמו עליה? למה אמרו לה תקשיבי? אנחנו אוהבים אותך הכל בסך, למה לא הכילו אותה, למה לא קיבלו? הכילו אותה, היא לא הכילה אחרים, הכילו אותה. אם בן אדם בא פגוע, אם בן אדם מגיע פגוע, נגיד הוא המגמגם, נכון? כן. הוא גמגם, וקיבלו אותו. אמרו, יש לו חולשה, וקיבלו אותו, נכון? נכון. עכשיו יש לו חולשה, היא חושבת שאת טוענת שאין קיפוח, ושהיא סתם טענה שיש קיפוח. אבל הוא לא הציג לאף אחד, היא הציגה. לא נכון, לא נכון. כי את יודעת למה? כי זה שהוא מגמגם, אנשים פשוט קיבלו. זה שהיא אומרת שיש קיפוח, אנשים לא קיבלו כי הם יודעים שזאת האמת. היא אמרה להם את האמת הפנים, ועכשיו אנחנו נריב איתה. בשביל זה יצבור לגמרי. לא. אלה שרבו איתה, זה אלה שהם גם גזענים, והם כאילו אמרו, אנחנו נהיה גזענים נגדה עכשיו. גם אלה שהצביעו לה בחוץ? לא, אלה שהצביעו לה בחוץ זה האנשים הטובים. שמה, שהם נגד גזענות? כן. אני מסביר לך משהו פשוט.
מסביר לך משהו פשוט. אם באמת לא היה כיפוח, לא היו רבים איתה לו בית. הוא אומרים, אוקיי, יש לה חולשה, אנחנו נכיל אותה, נתמודד איתה וזהו. אם באמת לא היה כיפוח, היו מקבלים אותה איך שהיא. אם הייתה מתלוננת, יש כיפוח, יש כיפוח, אמרו לה, אוקיי, אנחנו מבינים שאת חושבת שיש כיפוח, אבל אנחנו מקבלים אותך, מכילים אותך. אבל הם לא קיבלו אותה, הם רבו איתה, נכון? למה הם רבו איתה? זה מראה שהיא צדקה. זה מראה שהיא צדקה. זה לא נכון, מה שאתה אומר. למה לא נכון? זה לא נכון, כי היא הגיעה מראש עם זה שהיא כאילו יצרה את השנאה נגדה. היא יצרה את השנאה נגדה, כן, כי בן אדם שבא עם מין דגל כזה, אני סוג ג', אז גם התייחסו אליו כאל סוג ג'. לא נכון. כן? אם את חושבת שיש לו בעיה ושהוא סוג א', את גם תבזי אותו. אם עכשיו יבוא מישהו... אם סוג א', הוא לא צריך בכלל... אבל אם יש לו בעיה והוא קשה ויש לו קושי רגשי, מה, צריך עכשיו לתקוף אותו? לא, אבל הוא לא ינפש. אל תתממי. בן אדם, אם באמת לא היה גזענות בכלל, היו אוהבים אותה, בבית. הסיבה שלא אהבו אותה זה כי הגזענות שלהם התפרצה החוצה. שלהם? של הדיירים? כן. ושל כל המצביעים שלה? לא קשור למצביעים, אני מנסה להסביר לך שהיא הייתה בסדר. לדעתך. אה? לדעתך. ומה דעתך? דעתי שלא. במה היא לא הייתה בסדר? את אומרת שהיא לא הייתה בסדר? במה היא לא הייתה בסדר? תני לי דוגמה לזה. תסביר לי, במה היא לא הייתה בסדר? אני לא יודעת, אני לא יודעת. טוב, תני לי להוסיף משהו, בסדר? תקשיבו, מה הסיפור, או אחד הסיפורים? אחד הסיפורים, שהיא, כשהיא ראתה את ההתנהגות של טעוניה, היא חשבה שהיא לא הייתה מסתדרת איתה. ואז בעצם זה נוצר לה כעס עליה. זאת אומרת, אם נוצר לי כעס אליה, למה היא זכתה? אבל מה האמת? שאם את לא מסתדרת איתה, זאת אומרת שאת לא בסדר. כי את צריכה לדעת להסתדר גם איתה. סתם, זה היבט אחד. עכשיו, כל השיחה הזאת הייתה בעיקר כדי להוביל אותה למסקנה, שאני חושבת שהיא לא בסדר. זה שאני חושבת שהיא לא בסדר, זה לא אומר שהיא לא בסדר. יש בחורה, את יודעת, כל השיחה הזאת דיברנו על מישהו אחר. אחר כך תקחי את הוידאו, ותמללי אותו, אחר כך תעשי חיפוש והחלפה. כל מקום שכתוב טעוניה, תשימי מציאות. כולם מתלוננים על המציאות. המציאות לא בסדר, המציאות מלכתחילה כבר עושה לנו חסרונות, המציאות לא בסדר, ואת יודע למה אנחנו מתלוננים על המציאות? כי המציאות השנה בזה, ואיך יכול להיות שכולם שנו אותה, אז למה המציאות בסוף ניצחה את כולם, הרי הייתה לא בסדר, וזה יכול להיות. המציאות היא מה שהיא. ואתה תיקח אחריות לזה שאתה מתלונן על המציאות. אני מסביר לך משהו פשוט, השורש של החשיבה שלה, זה שברגע שאת ראית מישהו עושה משהו שנראה לך לא בסדר, את כבר החלטת שהוא לא בסדר, שהוא אלים, שהוא טרוריסט, שהוא זה שיש לו כוונות זדון, הכל. זה לא אומר שזה נכון. אותו דבר מה שאת חושבת עליה, את חושבת על המציאות. אותו דבר. כי זה אותו דפוס חשיבה. אותו דבר אני חושבת על המציאות, על מה שאת חושבת עליה? בעולם אידיאלי, תקשיבי איך זה אמור לעבוד. בעולם אידיאלי, את אמורה להגיע למצב שאת יכולה לבחור איך לפרש את הדברים. את יכולה לבחור להגיד המציאות לא בסדר, את יכולה לבחור להגיד אני לא בסדר, ואז יש לך בחירה להגיד טעוניה לא בסדר, או אם לא בסדר, יש לך בחירה. אבל את מדברת במחויב, את אומרת, לא, היא לא בסדר. והחשיבה הזאת שלה, היא לא בסדר, זה אומר שגם על המציאות את אומרת, היא לא בסדר. המציאות לא בסדר בככה, המציאות לא בסדר בככה, ואני אומרת, תביא ראיות, תביא הוכחות, לא, אין לי הוכחות, אתה יודע שאין הוכחות, יש לך הוכחות שהמציאות לא בסדר? גם כן אין לך הוכחות. את אומרת, מה, אם רק תראה את המציאות, תראה שהיא לא בסדר, איפה הוכחות? כל מה שדיברתי איתה, אני ניסיתי להביא אותה, אחת מהמטרות הייתה להביא אותה להבנה שכל התלונות שיש לך על טעוניה, זה רק אמונה שדחפו לך במוח. אם היית רואה מלא כתבות באינטרנט ומסבירים כמה טעוניה אישה נאצלת,
ובכל פעם שירקו עליה היא רק צעקה והיא לא השתמתה יותר גרוע, ואיזה ילדות קשה הייתה לה, ולמרות זאת התגברה על הקשיים וזה וזה, היית מעריצה אותה. אלא מה, שתפו לך את המוח שלא בסדר, אבל זאת אומרת, אם היא לא בסדר, למה היא זכתה? אני אומר שלא בסדר. אותו דבר לגבי המציאות. זאת אומרת, אחת המטרות של השיחה הייתה, אחת המטרות של השיחה הייתה לקחת דבר שנראה לך כחיסרון, להסביר לך שהוא סובייקטיבי. זה שאת חושבת שהיא לא בסדר, זה לא אומר שהיא לא בסדר. ולמה אני מגן על טעוניה? אני לא מגן על טעוניה, אני מגן עלייך מעצמך במציאות, כי את אחר כך רב במציאות ויש לך בדיוק את אותן תלונות. כל מה שהתלוננת על טעוניה, את גם מתלוננת על המציאות, אותן תלונות. אם רק את תקלידי לעצמך מה רב במציאות, תראי את אותו תלונות. זה לא חשיבה. אוקיי? דבר נוסף הייתה במטרה בשיחה הזאת, להביא היפוכים. כל טענה שהיא תבין, נביא לה את ההפך. היא תגיד, רגע, אם בחרו בה, סימן שככה לא. אם בחרו בה, סימן הפוך. אם התנצלה, סימן שככה לא. אם התנצלה, סימן הפוך. אם ככה, אז למה ככה? כל דבר להביא לה את ההיפוך. להראות ששום דבר לא מחויב. אתה יכול לפרש כל דבר איך שאתה רוצה. ליד? כן. אני חושב שאני מבין את זה. אז בעצם מה שאתה אומר, שטעוניה לא משנה מה היא הייתה עושה, היה אפשר לפרש את זה שהיא בסדר, זאת אומרת שהיא מצליח בסדר? לא משנה מה טעוניה עשתה, עושה, תעשה, לא משנה מה המציאות עשתה, עושה, תעשה, אתה תמיד תוכל לפרש את זה לטוב, תמיד תוכל לפרש את זה לרע, ואתה תפרש את זה איך שבא לך. איך יודעים מה האמת? אין אמת. תפרש איך שבא לך. אתה יכול לפרש שהיא הבן אדם הכי רע בעולם, אתה יכול לפרש שהבן אדם הכי טוב בעולם, אתה יכול לפרש שהיא גם וגם, אתה יכול לפרש מה שבא לך. עכשיו, זה בסדר שאתה יכול לפרש מה שבא לך, הבעיה היא שמול המציאות, אתה הרבה פעמים בטוח שהמציאות לא בסדר. זה הבעיה, זה שורש הבעיה. אם היא, או כשאת, תצליחי לראות את טעוניה כמו שאת חושבת שהיא לא בסדר, ככה להצליח לראות שהיא גם כן בסדר, לא שתצליחי לראות שהיא בסדר, שתצליחי לראות שהיא גם כן בסדר. אותה מידה כמו שאני רואה אותה שהיא לא בסדר, לראות אותה גם... כן, גם כן, אני לא אומר תראי שהיא בסדר, אני אומר תראי שהיא גם בסדר וגם לא בסדר, ותביני את זה, שיהיה לך כמו שאת ממש אומרת איזה מושחתתי, שיהיה לך ממש איזה צדיקה, היא אותו דבר, זה יפתח אצלך את היכולת, אחר כך לראות שהמציאות גם בסדר. זה אותו דבר. ואם את תמשיכי להגיד, היא לא בסדר, היא לא בסדר, היא לא בסדר, מה העונש שתקבלי? שהמציאות היא נגד רצונך, את תגידי, היא לא בסדר, היא לא בסדר, היא לא בסדר, וזה מה יש, שהמציאות בכל מקרה זוכה. לא אין לך מה לעשות. עכשיו תבינו למשהו מעניין, בואו תקשיבו משהו מעניין. תראו, היא אמרה, הציבו כללים למשחק. למה היא לא עומדת בחוקים של המשחק? לא, סליחה, משהו אחר. את אמרת, היא התלוננה על גזענות. אם היא מתלוננת על גזענות ועל אלימות, למה היא משתמשת באלימות? נכון? מה השכל שבדבר? מה אמורות השכל? אמורות השכל זה, אם המציאות יוצרת לי רצון, למה היא לא עומדת אותו? מישהו הבין למה זה נמשל? אם טעוניה התלוננה על גזענות ואלימות, למה היא מתנהגת באלימות כלפי אנשים אחרים? למה היא לא סובלנית כלפי אחרים כמו שרוצה שוב סובלנית כלפיה? אני טוען שהנמשל של זה, או נמשל אפשרי של זה, הוא אם המציאות יצרה לי רצון, אז למה היא לא ממלאת אותו? למה זה הנמשל? כי להגיד המציאות יצרה לי רצון, זה בעצם, כשהמציאות יוצרת לך רצון, זה בעצם המציאות מתלוננת על עצמה. אז אתה יודע, אם היא מתלוננת על עצמה, אז למה היא אלימה כלפי עצמה? למה היא אחר כך לא ממלאת את הרצון של עצמה? כשהמציאות יוצרת לבן אדם רצון, היא כאילו אומרת לו, תקשיב, המציאות לא בסדר, אני לא בסדר, בוא נשנה את זה. אז הוא אומר, טוב, בוא נשנה את זה. ואז המציאות עושה לו דווקא, אני אעשה לך הפוך. מה רצית? אנחנו נעשה לך הפוך. אתה אומר, למה? המציאות זה משוגעת, היא גם יוצרת לי רצון וגם עושה הפוך. ככה היא רוצה והיא תזכה בגמר. אותו דבר. אתה הבנת? כמו אחד מתלונן על משהו, הוא לא רוצה לפתור את זה, הוא אומר, לא, סתם רציתי להתלונן. ויש אחד שמתלונן, אם הוא מתלונן, למה הוא לא פותר את זה? אבל זה אותו דבר המציאות, המציאות מתלוננת, אומרת, המציאות מתלוננת, איך המציאות מתלוננת? יוצרת לך רצון, בוא תשנה אותי. ושאתה בא לשנות אותה, היא אומרת את זה, אבל זה לא משנה, אתה לא חייב לשנות אותי, כאילו היא תוקעת אותך עם הרצון בלי למלא אותו. אז המציאות הזאת, מה, היא נתנה לי רצון, כאילו, שידרה לי כאילו באמת צריך לשנות, פתאום אומר, אני לא צריך לשנות, מה נסגר? ככה זה. אז תמיד ככה.
תצמד לאמת ולא תלך לשאלה, זו התשובה. זה הפירוש של ככה זה. ככה זה פירושו, תצמד לאמת ותלמד להסתדר עם זה. ככה זה פירושו, תלמד להסתדר עם זה, לדעת שתצמד לאמת ואז לא תהיה שאלה. הבנו? אפשר להסיק מזה משהו מזה שהיא זכתה? לגבי איזה שבחרו לה... כן, אפשר להסיק מזה משהו. מה אתה רוצה שנסיק מזה? לא ראיתי את זה. מה בא לך שנסיק מזה? גם אני לא ראיתי את זה, זה לא משנה. אולי שאנשים בחרו בה, אז מה זה אומר? על איך שהם ראו אותה, ראו אותה חיובית, אני לא יודע. מה האמת? שאתה לא באמת יכול לדעת. אתה לא יכול לדעת כלום. זה לא משנה, בגדול, בשביל לדעת, אתה צריך להביא, אם נאמר שככה וככה, אפשר להניח שככה וככה, אבל לא, אתה לא יודע מה באמת היה. אני, המטרה המרכזית הייתה להגיד לך, תראי איך את שופטת אותה כמשל לאיך שאת שופטת את המציאות. וכל המחויבים שיש לך, תהפכי אותם. וככה אפשר לראות האח הגדול. הבנתי?